שלום לכם, אנחנו עם עושים שינוי. אפשר לשנות בקטן, אפשר לשנות בגדול, אבל דבר אחד בטוח, אפשר לחיות כאן טוב יותר. עושים שינוי, הנה מתחילים. אז במה נעסוק היום? החרם האירופי, פיגוע כלכלי כפי שנוסח בימין, או שסוף סוף אירופה תציל אותנו מעצמנו? אולי יבוא שלום דרך החור בכיסים. המרוץ לרשויות המקומיות בסיוע, לפי מה בוחרים ראש עיר בפריפריה, מול הקריטריונים לפיהם בוחרים ראש עיר במרכז. נבדוק על מה משפיעה פטריית הקנדידה ומהן הדרכים לטיפול בה, נשמע איך נתפסת הבנייה הירוקה ונבדוק האם היא באמת משתלמת כלכלית. בדיקת דם במקום מי שפיר, בשורה שמדברים עליה כבר הרבה זמן, יתרונות מול חסרונות. ועכשיו אנחנו עם החרם האירופי. השר בנט כינה אותו פיגוע כלכלי, ובשמאל דווקא חושבים שאולי זה מה שיציל אותנו מעצמנו, אם לא דרך הפוליטיקה, אז דרך הכיס. לראשונה האיחוד האירופי אוסר מימון ושיתופי פעולה עם גופים בהתנחלויות, מתי ישראל תהיה חתומה על הסכמים שלפיהם השטחים אינם חלק ממנה. זה תקף גם לגבי מוצרים בהתנחלויות, מענקי מחקר, שיתופי פעולה כלכליים ועוד ועוד. איתי באולפן עורך דין כלב מאיירס, מייסד מכון ירושלים לצדק, ויריב אופנהיימר, מזכ"ל שלום עכשיו. שלום לכם. שלום. יריב, מה עמדתך? פיגוע כלכלי? אני לא חושב שזה פיגוע, בכלל לא הייתי משתמש בטרמינולוגיה אלימה כל כך. מדובר בהחלטה שאני מאוד יכול להבין אותה. אגב, זה של השר בנט, כן? בוא ניתן את הקרדיט למי שראוי לו. אז הוא כבר ידוע בביטויים מומללים, הנה עוד אחד לרשימה. אני חושב שזה הגיוני לחלוטין שכל ממשלה תוכל להחליט במה היא רוצה לתמוך ובמה היא רוצה לקחת חלק ובמה היא מעדיפה לא להשתתף. העולם כולו מאמין במדינת ישראל, אפילו מעריץ את מדינת ישראל, תומך במדינת ישראל, כולל אירופה. העולם רובו, כמעט כולו, לא מוכן לקבל את נושא ההשקעות בשטחים, הכיבוש הישראלי בשטחים וההתנחלויות. העולם עושה את ההפרדה. הוא אומר, מדינת ישראל היא חלק ממשפחת העמים, דמוקרטית, נאורה, מקום מדהים. אבל מה שקורה בשטחים לא יכול להישאר משהו שאנחנו לא נתייחס אליו, ולכן אנחנו לא רוצים להשקיע כסף במקום שאנחנו מאמינים שצריך להיות לא בחזקת ישראל. כלב, למה זה מקומם אותך? למה זה לא לגיטימי מנקודת מבט של אירופה? תראה, מדובר, קודם כל אנחנו נציין שזה פגיעה כלכלית לא רק במדינת ישראל, גם בפלסטינאים בעצמם. יש כ-70,000 פלסטינאים שמועסקים על ידי מפעלים בבעלות ובניהול יהודים ביהודה ושומרון. ואם האנשים האלה יאבדו את מקומות העבודה שלהם, מי יעסיק אותם מחר? האיחוד האירופי? חוץ מזה, האיחוד האירופי כאילו אומר, בואו נפסיק את ההשקעות בעסקים בשטחים כדי לקדם את השלום. אבל אני שואל, אם כל כך רוצים לקדם את השלום, אז למה ממשיכים לממן למשל את אונר"א, שבתי הספר שלהם מחנכים ילדים פלסטינאים לרצוח יהודים תמימים? למה ממשיכים לממן את הרשות הפלסטינאית? למה ממשיכים לממן את המשכורת של אבו מאזן, שמושך כ1,000,000 יורו לחודש על פי מקורות פלסטינים, ורומס ברגל גסה זכויות אדם של פלסטינאים? כלב, אני ממש שמח שאתה דואג לפלסטינים, אבל אני מציע שקודם כל נדאג למקומות עבודה לישראלים, ואותם 70,000 פלסטינים שמתפרנסים היום מההתנחלויות, עובדים בתת תנאים, כמו שציינת נכון, הבעלים של המפעלים הם יהודים והפלסטינים הם הפועלים השחורים. אני לא הייתי מנסה להצדיק את השליטה שלנו בשטחים בזה שאנחנו נותנים עבודה לכמה אלפי פלסטינים. השאלה שכן רלוונטית פה זה הנחישות של אירופה והנחישות של האום כשמדובר בישראל, והשתיקה לאורך זמן כשמדובר בסוריה לצורך הדוגמה. האם אין פה באמת צביעות או מוסר כפול? בואו נראה את ההתנהגות של אירופה. טורקיה הרי מנסה להתקבל כחברה באיחוד האירופי כבר 20 שנה. לא נותנים לה. למה? כי היא מפרה זכויות אדם, כי מבקשים ממנה לבטל דין מוות וכל מיני דברים כאלה. מצד שני, שופכים פה 0.5 מיליארד יורו כל שנה לרשות הפלסטינאית בלי שום דרישות לקידום זכויות אדם, ומצד שני מחליטים עכשיו להפסיק לממן את הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. אני רוצה לחזור איתך לשאלה שציינתי לגבי סוריה. אני חושבת שהרבה ישראלים זה מקומם, כי תראה איזה טבח קורה בסוריה, ואירופה באופן יחסי שותקת. למה כשזה מדובר בנו היא כל כך נחושה? מכיוון שאירופה, הציפיות של אירופה מישראל הרבה יותר גדולות מהציפיות שיש לאירופה ממדינה כמו סוריה. אירופה מושקעת ומשקיעה בישראל.
סכומי עתק שלא מושקעים לא בסוריה ולא במצרים ולא בשום מקום אחר. אירופה רואה בישראל חלק מהמשפחה, חלק מהמדינות שאמורות להוביל את העולם הדמוקרטי הנאור קדימה. אנחנו רוצים להידמות לסוריה? אנחנו בכלל רוצים להיות באותה סקאלה של סוריה? אני רוצה להיות בסקאלה של מדינות שהיו יכולות להיות חברות באיחוד האירופאי. אני רוצה שמדינת ישראל תוכל להמשיך ולראות באירופאים ובאמריקאים שותפים לדרך, לא רק בגלל שאנחנו, יש לנו איזה קרבה, אלא בגלל שאנחנו מאמינים באותם ערכים של דמוקרטיה. אני מבינה, כלב, אני רוצה לשאול אותך, אולי הימין פה ננעל, ואולי זה באמת הזדמנות להינצל? להינצל על מה? להינצל על מצב שמקשה עלינו כבר לאורך עשרות שנים, ואולי צריך לבחון אותו מחדש, והתהליך המדיני בקיפאון, ואולי יהיה פה תמריץ לא רע בכלל. אני אומר, הרי יריב אומר, אנחנו צריכים לפנות כמה שיותר מהר את היהודים מהשטחים הכבושים. אני אומר, כמו שאנחנו לא צריכים לפנות ערבים מתוך מדינת ישראל, למה צריך לפנות משם יהודים? הרי גם כשתקום מדינה פלסטינאית, למה שלא תהיה מיעוט יהודי? אבל עוד יותר מקומם מהדברים של יריב, אני שומע מזה נימה גזענית. כי הוא אומר, אפשר לדרוש ממדינת ישראל רמה גבוהה של מוסר, כמו שאי אפשר לדרוש מערבים. סליחה, אני חושב שהערבים הם בני אדם בדיוק כמונו, אני חושב שהערבים גם יכולים, אם הם רוצים, לקיים דמוקרטיה, זכויות אדם, שלטון החוק. למה לתת להם לצאת בזול? אני באמת לא מבין את זה. כלב, אני לחלוטין לא גזען, חס וחלילה, ויש מדינות ערביות שעוברות עכשיו מהפכות גדולות, ולדעתי, לשמחתי, בדרך להיות דמוקרטיה. אבל היחסים של סוריה והמשטר הסורי, הרודנות הסורית עם אירופה, לא צריכים להיות קשורים ליחסים שלנו עם אירופה. אלה הם המדינות הטוטליטריות שאיתם אנחנו רוצים בכלל לעמוד באותה סקאלה. אני רק רוצה פה כלב לחדד שוב. יכול להיות שזאת הזדמנות, היות ומדובר בנזק של מיליארדים, של מאות מיליוני יורו, יכול להיות שזאת כן הזדמנות לבחון מחדש את כל התפיסה הישראלית לאורך כל השנים האחרונות, שנצמדה לבנייה בשטחים, שניסתה לעשות את זה כמצב נתון, ולחשוב אולי הגיע הזמן לרענן פה את תהליך מדיני אמיתי. אני קודם כל חושב שהצדדים צריכים להתכנס ולדבר בלי שום תנאי מוקדם, ובטח צריך להתחיל פה את התהליך המדיני, אבל עד באמת קוראת בצדק שאנחנו נבחן את עצמנו, אבל הבעיה היא שהצד השני לא בוחן את עצמו, וגם אף אחד אחר לא בוחן אותו, וכולם נותנים לו קארט בלנש, כרטיס חופשי לעשות מה שרוצה. זה פשוט לא נכון. בתקופת הפיגועים, כאשר הרשות הפלסטינית שיתפה פעולה עם הטרור, אנחנו נלחמנו בנשק שלנו מול הרשות הפלסטינית באינתיפאדה השנייה, וכל העולם היה מאחורינו. לעומת זאת עכשיו, שאנחנו כבר סוגרים עוד מעט 8 שנים של כמעט שקט מוחלט, כאשר הרשות הפלסטינאית, וזה מה שאומרים בליכוד, ראש הממשלה אומר את זה, הרשות הפלסטינאית לוקחת חלק פעיל במאבק בטרור, עם הצלחות, עם הישגים, אי אפשר להמשיך ולהגיד הפלסטינאים פוגעים בנו. שיש שקט, זה בדיוק הזמן שלנו לנצל את ההזדמנות עם המתונים, עם אלה שמדברים על שתי מדינות. אנחנו חייבים תכף לסיים, סליחה, אבל אני לא רואה פה מתונים. אם יש אינטרס משותף בינינו לבין הפלסטינאים, זה שתהיה דמוקרטיה פלסטינאית. אין שם מתונים. חביבי, גם פתח וגם החמאס, הם חושבים בדיוק אותו דבר לישראל. יכול להיות שהמסר שיוצא מהשפתיים שם הוא קצת שונה, אבל אין פה... אז זה לא עניין של מסר, זה עניין של עובדה. אתה יודע, הכי קל להגיד, אתה דיברת קודם על גזענות, הכי קל להגיד, כל הערבים רוצים לזרוק את כל היהודים לים. מה לעשות שזה לא נכון? כמו אצלנו וגם אצלם, יש אנשים שהם קיצוניים, שלא רוצים שום הסדר, שמבחינתם הכל או לא כלום. והבעיה היא שקיצוניים הם כרגע יושבים בממשלה שלנו. סליחה, אבו מאזן שבא לטלוויזיה ומוכן לוותר על זכות השיבה. יש לנו דקה לסיום, אני רק רוצה לשאול אתכם שאלה, אני זזה טיפונת בזווית, ורוצה לשאול אתכם שאלה לסיום, כל אחד באמת בקצרה. מה שבעיניי נורא מעניין פה, זה בעיקר העמדות שבאות מהפרלמנט הגרמני. אתם שניכם רואים פוליטיקאים גרמנים שכבר לא מרגישים מיוסרים ומחויבים לישראל, משנים עמדות ודורשים מאיתנו ביתר תקיפות, תשנו את האופן שבו אתם מתנהלים. וזה מנקודת מבט ישראלית מדאיג. ושוב אני שואלת, אני מניחה שאני אקבל תשובות שונות, האם זה זמן להתעורר שאפילו גרמניה, שבאופן מסורתי יגנה עלינו, נסוגה? עכשיו, לסיום, יריב לסיום וכלב, כן. אני חושב שמה שספגנו השבוע
היה אפשר למנוע אותו אם היינו מוכיחים לעולם שאנחנו בדרכנו החוצה מהשטחים. אם אנחנו לא נתעשת ונבין שהעולם מקבל את העקרונות הציוניים של מדינה יהודית ודמוקרטית, אבל העולם הנאור לא מוכן לקבל יהודית, דמוקרטית וכובשת. אם אתם רוצים להחזיק את השטחים, תנו לפלסטינים שגרים שם אזרחות. אם אתם לא רוצים לתת להם אזרחות, תנו להם מדינה. אי אפשר להמשיך בכיבוש ולהציג את עצמנו כמדינה דמוקרטית, והחשש שלי שהסנקציות היום על ההתנחלויות בעתיד יהפכו להיות סנקציות בכלל על מדינת ישראל, כמו שעשו לדרום אפריקה. כלב? כן. לסיום, התייחסות, ושוב, גם מהזווית האירופאית, כן. כן, אני חושב שאת צודקת לחלוטין שאירופים, וגם אנחנו רוצים ששני הצדדים ייכנסו שוב לשולחן המשא ומתן, וזה תקין, זאת דרישת תקינה. דרישת תקינה גם שאנחנו נבחן את עצמנו, והמדיניות שלנו לגבי התיישבות ביהודה ושומרון. אבל מה שלא תקין זה שהאירופאים יקבעו מהו סופו של משא ומתן לפני שאפילו נכנס למשא ומתן. וברגע שהם אומרים שכל מה שמעבר לקו 67 לא מקובל מבחינתנו, הם כבר סגרו לנו את המשא ומתן, אין לנו מה להגיע לשולחן. זה לא זכותם, זה לא מקומם. רגע, יריב, אנחנו חייבים צריכים לקבוע לנו לאן אנחנו נגיע בסופו של דבר. טוב, היה ברור שזה יהיה דיון סוער, אנחנו אולי נמשיך אותו. תודה רבה לשניכם, עורך דין כלב מאיירס, יריב אופנהיימר. תודה. תודה. כאשר אנחנו עומדים בפני בחירות לכנסת, ברור לכולנו מה הדברים שעומדים על הפרק ומה שיקולי ההצבעה. אבל כשמגיעים לבחירות מקומיות, מתברר שההבדלים מאוד מאוד גדולים. אז מה מעסיק לשם ההשוואה את התושבים ברעננה לעומת השיקולים של תושבי ערד? איתי באולפן זאב ביאלסקי, מתמודד לראשות העיר רעננה, וטלי פלוסקוב, ראש עיריית ערד. שלום לכם. שלום, שלום. שלום לכולם. זאב, אתה נחשב לראש העיר המיתולוגי של רעננה, ועכשיו אתה חוזר להתמודד מול נחום חופרי. מה הקמפיין שלך? אוהבים את רעננה, ביאלסקי. אני מונע מאהבה, אנשים אוהבים אותי, אני אוהב אותם. שירתתי את העם היהודי בסוכנות היהודית, אחר כך בכנסת, ועכשיו אני חוזר הביתה לשם אני הולך. אבל מלבד האהבה, בכל זאת, מה אתה מבטיח לתושבי העיר? מה מעסיק אותם ואתה רוצה לתת להם? היום הדבר העיקרי שמעסיק אותם זה הזוגות הצעירים. אנשים עוזבים את רעננה, הם לא מוצאים את עתידם שם, וכפי שעשינו בזמנו, כשהייתי... זה לא שהם לא מוצאים את עתידם, פשוט יקר להם שם. מאוד יקר להם, אין דירות בסחירות, הדירות בקנייה הם מחוץ להישג יד, ואנחנו חייבים, יחד עם הממשלה, להיכנס לתוכנית של גם דירות קטנות, גם דירות בסחירות, וגם מלאי יותר גדול של דירות שתיבננה ברעננה ותאפשרנה לאנשים להישאר שם. יש לנו בעיות קשות של תחבורה, אנחנו צריכים לעשות כביש עוקף את רעננה, גם מצפון, גם מדרום, והתנועה העוברת תיסע בכבישים העוקפים, מערכת החינוך, יש הרבה מה לעשות. אבל רק כדי לחדד, אתה למעשה מתמודד בעיר חזקה, שהיא כל כך התחזקה, שהפכה מאוד מאוד יקרה, וזוגות צעירים לא יכולים להישאר בה, ועיר מאוד מבוקשת, ולכן יש בה המון פקקים. תמונה לחלוטין שונה מהתמונה בערד, נכון טלי? יש כמה דברים דווקא זהים לצורך העניין, גם אנחנו רוצים זוגות צעירים וגם אותנו זוגות צעירים עוזבים רק מסיבות אחרות. זהו, אצלכם האתגר הוא דווקא מקומות עבודה. בהחלט, אני חושבת שיש שני נושאים שהם משותפים גם לרעננה, גם לערד ולכל הרשויות האחרות. כשמדובר על תעסוקה וחינוך, זה תמיד הנושאים שמנצחים. אז זה לא חשוב איפה אתה נמצא, במרכז הארץ או בפריפריה. בכל זאת יש לכם אתגרים אחרים, כי ערד מרוחקת. אנשים מתלבטים אם לבוא לגור בה, בעיקר בגלל שיקולים של פרנסה. מה את יכולה להציע להם בתור ראש עיר? להבדיל מרעננה, דיור בערד הוא מאוד זול. אני יכולה להציע קרקע בגודל של חצי דונם, בעלות של 200,000 שקל. שאני לא יודעת איפה נמצאת רעננה בנושא הזה, לצורך העניין. את לא יכולה לראות את פניו של ביאלסקי, אבל... ביאלסקי, אני מזמינה אותך לסיור אצלי. אני אבוא, טלי, את עושה עבודה נהדרת. תודה, תודה. מה שאני רוצה להגיד, כמובן שמקומות עבודה זה הנושא החשוב ביותר בערי הפריפריה, וכרגע אני מדברת באמת לא רק על ערד, אלא על הרבה רשויות שנמצאים בסביבנו. חייבת להגיד שאנחנו היום עובדים בשיתוף פעולה הדוק, כל ראשי רשויות ביחד מול משרדי הממשלה,
אגב, אני אתן לכם רק דוגמה אחת שצריך לשנות. זה חבילת ההטבות שיש לערד ליזם חדש, היא זהה לגמרי לחבילת ההטבות שמקבלת קריית גת. אז תגידו לי למה ליזם להגיע לערד כאשר בקריית גת יש לו כביש 6, יש לו רכבת, יש לו מרחק לתל אביב הרבה יותר קצר, יש לו מספר התושבים יותר גדול מערד. אז חייבים לחשוב בצורה באמת לפתוח את הראש, לצאת מקופסה ולחשוב על הרעיונות שכן יכולים להביא לכאן יזמים. אני רק רוצה לשאול את זאב ביאלסקי בהקשר של דיור לצעירים, ושוב, אצלכם כמובן, האתגר הוא מורכב במיוחד משום שהקרקע יקרה, והסיפור הוא סבוך. אני יודעת שניסיתם להקים שכונות לדיור בר השגה, וזה תקוע. זה תקוע כי הממשלה לא זזה בעניין הזה, ואני חושב שהם עושים טעות. חייבים לאפשר גם דיור להשכרה, גם דירות קטנות, גם במרכז. בעוד שבמצבה של טלי בערד, ממשלת ישראל חייבת לעשות מהלכים למען ערד. זה לא יכול להיות. את יודעת, ברעננה, תאמיני לי, אני אסתדר גם עם תעסוקה, גם עם דירות. בסופו של דבר, ראש העיר יש לו השפעה רבה. טלי יכולה לעשות את כל מה שהיא רוצה. אם ממשלת ישראל לא תבוא ותיתן מענקים מיוחדים למפעלים שירדו לערד, טלי לא תוכל להביא אותם. ולכן עושים פה עוול לאותם ערים, וממשלת ישראל צריכה מהר מאוד לשנות את המדיניות שלה. עכשיו, טלי, אני רוצה לשאול אותך, כי התארחו פה תושבים מערד והתראינו על המאבק שיש להם במחירי הפוספטים. מה עמדתך וכמה זה עומד על הפרק בבחירות? קודם כל, הבחירות שלנו קצת יותר מאוחר מכולם, אבל הנושא הזה בעיניי הוא חשוב מאוד, עמדתי מאוד ברורה והיא לא השתנתה עם הזמן. כל עוד משרד הבריאות טוען שזה פוגע בבריאות התושבים, כמובן לא ייתן למכרה לקום. ואני יחד עם התושבים, ואני זאתי שצריכה לדאוג לבריאותם, לכן על פניו כרגע ומה עם השיקול של המפעל שמדובר במקור פרנסה? אנחנו יכולים עכשיו שעה לדבר בנושא הזה, אבל כעיקרון זה לא מביא מספר מקומות עבודה שמצדיק לסכן בריאות של התושבים. בוודאי. ואני חושבת גם אם היה מספר מקומות עבודה ענק, אנחנו לא יכולים להפקיר את התושבים כשפני ניסיון, לכן פשוט זה לא יכול בכלל לעלות לדיון. זאב, לסיכום, אתה רוצה להגיד משהו על תחום החינוך אצלכם, ממש בקצרה? כן, אנחנו צריכים להחזיר חזרה את מערכת החינוך לימים הטובים שלה. יש לנו אפשרויות לעשות את זה, ואני מתכוון להפשיל שרוולים ולאפשר לכל תלמיד ברעננה, בין אם הוא תלמיד מצטיין ובין אם הוא לא נמצא אפילו לא בבינוני, לאפשר להם, לכל אחד להגיע, לעשות בגרות, ולמצב את עצמנו בחמישייה או בשלישייה המובילה במדינת ישראל. טוב, תודה רבה לכם, טלי פלוסקוב וזאב ביאלסקי. תודה. זאב, בהצלחה שיהיה. תודה, טלי, גם לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ואחריה בפינת המאבקים שלנו נשמע על מאבק שמנהלים סטודנטים במכללת ספיר. כל מה שהם מבקשים הוא להגיע בבטחה לעיר שדרות. פרסומות וחוזרים. מה, אתה משוגע? מה אתה מחלק פה לכולם נשקים? מה? צמצם לך חוט, אתה לא המפקד יותר. עכשיו אני המפקד, והנה הפקודה הראשונה שלי. סתום את הפה. צריך לדבר בשפה שלהם. ג'ובניקים. רוצים להציל את העולם? כן! אז קדימה, בואו להרוג חייזרים! הכל בסדר, שושי? אתם מייצגים את הצבא ההגנה לישראל, והכי חשוב, אתם מייצגים אותי. פרופיל 64, ושאלוהים ישמור על כולנו. מחר, אחרי החיים על פי מרגול. מסוכסכים עם השכנים שלכם? זה הזמן לקרוא למרגול. יתושים, עכברים, חולדות, מה שאת לא רוצה. אתה לא מבין שאתה עולה לו על העצבים? מחר. איך לא אכפת לכם מהעזובה הזאת? מרגול נכנסת לבתים המשותפים, הכי מסוכסכים במדינה. כשאני רואה חרבנה, אני מזהה, וזה חרבנה. לעשות שלום בית. אתה תצא מדעתך תכף. החיים על פי מרגול. מחר אחרי החדשות.
שלום לכם, גבירותיי רבותיי, שלום אחי. ערב טוב לכם. הנה לפניכם הפנים האמיתיות של יוסי גיסמן. שלום לכם. ועכשיו התחזית עם דני. בקרוב, טריני וסוזנה חוזרות בעונה חדשה. אני ממש מתרגשת. כן, אני! Contact us on the Nana Essa website or call the following number because if you want to look great and feel fab, this is the show to be on. אני באתי לחפש פה אהבה חד משמעית. את שוגעת. זאת רק ההתחלה. I got a feeling. איזה בחור מדהים. Tonight's gonna be. אתה נורא מייחייך. Tonight's gonna be a good night. אני נלחם עלייך. Tonight's gonna be. תלחמי עליי. הרווק, בכל רביעי ושבת, אחרי אקסטרים מייקאובר. החוק הראשון של השד הוא שלא מדברים על השד. הבעיה הזאת היא לא קיימת. החוק השני של השד הוא שלא מדברים על השד. לא רוצים לדבר על זה. בוודאי. לא רוצים לדבר על זה. לחלוטין. למה לא רוצים לדבר על זה? השד הזה גרם לי להתרחק מהמשפחה שלי. זה הפרויקט החשוב של חיי. קיבינימט, זה אותו עם, כולם יצאו מאותו מקום. כל מה שצריך להדליק את החבית נפץ האדירה הזאת זה גפרור אחד קטן. מי התעורר קודם? השד או אנחנו? הפנים האמיתיות של השד העדתי. חמישי אחרי החדשות. מה, אתה משוגע? מה אתה מחלק פה לכולם נשקים? מה? צמצם נוכחות, אתה לא המפקד יותר. עכשיו אני המפקד, והנה הפקודה הראשונה שלי. סתום, תפה. צריך לדבר בשפה שלהם. ג'ובניקים. רוצים להציל את העולם? כן! אז קדימה, בואו להרוג חייזרים! הכל בסדר, שושי? אתם מייצגים את הצבא ההגנה לישראל, והכי חשוב, אתם מייצגים אותי. פרופיל 64, ושאלוהים ישמור על כולנו. מחר, אחרי החיים על פי מרגול. מסוכסכים עם השכנים שלכם? זה הזמן לקרוא למרגול. יתושים, עכברים, חולדות, מה שאת לא רוצה. אתה לא מבין שאתה עולה לו על העצבים? מחר. איך לא אכפת לכם מהעזובה הזאת? מרגול נכנסת לבתים המשותפים, הכי מסוכסכים במדינה. כשאני רואה חרבנה, אני מזהה, וזה חרבנה. לעשות שלום בית. אתה תצא מדעתך תכף. החיים על פי מרגול. מחר אחרי החדשות. חזרנו ואנחנו עם פינת המאבקים שלנו, והפעם עם סטודנטים ממכללת ספיר, ועכשיו גילוי נאות, אני מלמדת במכללת ספיר, אבל המאבק הזה הוא של הסטודנטים בלבד. איתי באולפן מתניה אליקים, סטודנט במכללה, שלום. שלום טליה. על מה אתם נאבקים למעשה? יש לנו מאבק מאוד מאוד פשוט. אנחנו בסך הכל רוצים ליצור חיבור פיזי רגלי בין מכללת ספיר לעיר שדרות. מדובר במרחק של 400 מטרים בודדים, ולמרבה האבסורד, כל עשרות השנים ששדרות עומדת לצד המכללה, אין לסטודנטים שום דרך, ושום סטודנט שלא מחזיק כלי רכב, אין לו שום דרך אחרת להגיע למכללה. עכשיו, חשוב לציין שהמכללה לא שייכת למתחם של העיר שדרות, היא שייכת למתחם אחר של שער הנגב, אבל המון סטודנטים, אני מבינה, שלומדים במכללה, חיים בשדרות.
נכון. בסדרות גרים קרוב ל-500 סטודנטים, כמו שהזכרת. המכללה שייכת לתחום שער הנגב, ולכן השותפה המרכזית שלנו למיזם, למאבק הזה, עיריית שדרות, שאיתה אנחנו משתדלים לעבוד בשביל באמת לנצח את המאבק הזה, וסוף סוף ליצור את החיבור המיוחל הזה. עכשיו, עיריית שדרות, אני מתארת לעצמי שהיא עירייה עם המון אתגרים תקציביים, מאין יבוא הכסף? אנחנו לא חושבים כרגע על התקציב, יש לנו הרבה גופים קשה לדמיין סלילת כבישים בלי לחשוב על תקציבים. נכון, יש לנו מספר גופים שאנחנו איתם כבר בקשר לגבי התקציב. כל מה שאנחנו בסך הכל צריכים מעיריית שדרות זה שיהיה לנו איש קשר זמין, איש קשר רציני, שיוכל להגיע איתנו גם לפגישות עם קק"ל, ולכל מקום שנצטרך להגיע לה בשביל לקדם באמת את המיזם הזה. תספר איך היום אתם מגיעים בעצם מהעיר שדרות למכללה? כן, סטודנט שגר היום בשדרות ולא מחזיק כלי רכב, צריך לעבור בחורשת עצים, למען האמת די מפחידה ולא בטיחותית, שבעצם מפרידה בין המכללה לשדרות. אני רוצה להזכיר מקרה מאוד עצוב שקרה שם שנה שעברה. נעשה שם סטודנטית שכל חטאה זה בעצם שהיא סיימה ללמוד בשעות הערב וחזרה למכללה דרך אותה חורשה. וזה באמת המאבק, בעצם להעביר את השביל הזה ולהפוך את זה למקום מואר. האינטרס של העירייה הוא לעזור לכם, משום שהסטודנטים שחיים בעיר שדרות מחזקים אותה, הם משלמים שכר דירה, הם קונים בעיר, הם חיים בעיר, יש לעירייה פה אינטרס מובהק. זה מה שאנחנו גם חושבים, שזה אינטרס קודם כל של העירייה, וקודם כל אנחנו מאמינים שהמאבק הזה הוא למען תושבי שדרות, כי החיבור הזה בין המכללה לשדרות הוא בסופו של דבר יטיב עם תושבי שדרות. אוקיי. אנחנו רואים שוב בעירייה כשותפה מרכזית. לצערנו אנחנו מרגישים שאנחנו נמצאים כרגע בשלב ההצהרות, ועדיין לא בשלב המעשים מטעם העירייה. הבנתי. אז בוא באמת נשמע את תגובת העירייה. מתניה, תודה שבאת, בוא נשמע יחד את מה העירייה אומרת. עיריית שדרות כותבת לנו שנציגי הסטודנטים נפגשו עם ראש עיריית שדרות ושוחחו על שיקום השביל המחבר בין העיר למכללה. ההצעה המקורית של הסטודנטים הייתה שהם אלו שיגייסו את הכסף או את התקציב לפרויקט הזה, והעירייה תסייע יחד עם מנהליה בהדרכה וליווי של סטודנטים. מאז נעשו מאמצים רבים לסייע להם, לרבות הכנת אומדן עלויות ותוכניות על ידי מהנדס העיר. כעת כל מה שנשאר הוא לגייס את אותו תקציב ולהתחיל את העבודות. מכל מקום העירייה תמשיך לפעול יחד בשיתוף פעולה ככל שידרש. פטריית הקנדידה נמצאת במערכת העיכול של כולנו, אבל לעתים גורמת לצרות צרורות. מחקר חדש של פרופסור ברמן חושף כיצד הקנדידה יצרה עמידות מול תרופות מסוימות. איתי באולפן דוקטור דיין יוסף, מומחה ברפואה פנימית, משלב שיטות טיפול משלימות, ואורן מזרחי, דוקטור לנטורופתיה ורפואה טבעית. שלום לכם. שלום לכולם. שלום טליה. דוקטור דיין, למה באמת הקנדידה יכולה פתאום לייסר אותנו? תראי, קנדידה, כפי שאת ציינת, או לא ציינת, נמצאת באופן קבוע במערכת עיכול של 100% מהאנשים. ציינתי. יפה. היא חלק מאוכלוסיית האורגניזמים בתוך המעיים. בגלל טיפולים מרובים באנטיביוטיקה, בגלל טיפולים בתכשירים אימונוסופרסיביים, בכימותרפיות, בגלל הרכב תזונה שעשיר מאוד בפחמימות, ישנן קבוצות לא מבוטלות באוכלוסייה שמספר הקנדידה, כמותם וגם מסתבר מהמחקר עמידותן, הכמות הכללית שלהם הולכת ועולה. איך שוב הפחמימות השמות? אני משתגעת איך כל פעם הפחמימות, מה יהיה? תראי, התזונה שלנו עשירה מאוד בפחמימות. אם אני מסתכל על צלחת מזון של ישראלי ממוצע, בין 60% ל-70% מהפלטת מזון שלו בכל ארוחה מורכבת מפחמימות. עכשיו, מה זה עושה? כשאנחנו אומרים אם הקנדידה מתחילה להפריע, מה היא עושה? תראי, מה שקורה לקנדידה, יש בתוך המעיים תנאים אידיאליים לעשות צרות. אנחנו לא מפחדים מהפטריה עצמה, היא לא תברח מהמעיים לגוף, כמו שרבים נוטים לחשוב. אבל, בתוך המעיים, בתנאים של תת חמצן, טמפרטורה של 37 מעלות וסביבה חומצית, הפטריה יוצרת בית חרושת שגורם לתהליכים ביוכימיים בכמות אדירה. היא לוקחת את הפחמימות, מתסיסה אותם, מחמצנת אותם, מרכיבה אותם, ובתהליך הזה נוצרים כמויות ענק של חומרים.
החומרים האלה, שבאופן נורמלי לא היו אמורים להיווצר בתוך המעיים, הם נספגים מהמעיים לזרם הדם, לזרם המערכה הפורטלית, משם מגיעים לכבד ומשם למעשה לכל הגוף. רוב התלונות של אנשים שסובלים מהקנדידה, מקורן לא מהקנדידה עצמה, אם כי גם היא כשלעצמה יכולה לעשות סבל כמו נפיחות, כאבי בטן, הפרעות ביציות וכך הלאה, אבל רוב התלונות הם למעשה מאותם חומרי פסולת שנוצרו בתהליך התסיסה של הקנדידה במעיים, נספגו בזרם הדם והגיעו למערכת הדם הסיסטמית. עכשיו, אורן, איך הרפואה הטבעית מתמודדת עם זה? מה ההמלצות שלכם? תראי, קודם כל אנחנו רוצים להרעיב את הקנדידה. להרעיב אותה? להרעיב אותה, היא חיה מסוכרים, מפחמימות, כמו שאמר דוקטור דיין. ואם אנחנו מונעים סוכרים, סוכר פשוט, סוכר לבן, קולות, מוגזים למיניהם, דברים נוספים כמו עוגות, עוגיות, שמרים, אז בעצם אנחנו מרעיבים אותה, וככה אנחנו בעצם עוזרים למניעת התפתחותה. מהרגע אבל היא התפתחה ואדם כבר סובל, יש מבחינת רפואה טבעית מה לעשות? יש דברים נוספים, בהחלט. מעבר לזה אנחנו נותנים צמחים שהם אנטי-פטרייתיים חזקים, כמו שום, כמו אורגנו שבא בשמן. ויש היום אפילו דבר מעניין, פטריות שהן נגד הפטריות. זה נשמע הזוי, אבל יש פטריות צמחיות, כמו פטריית הקורדיספס ופטריית המייטקי, שהן פטריות סיניות שיודעות לטפל בפטריות שיש לנו בגוף למעשה. עכשיו, דוקטור דיין, אני רוצה לשאול אותך, דוקטור דיין, כי הרפואה המערבית, הקונבנציונלית, הרבה פעמים מתייחסת קצת בביטול לנושא הזה של קנדידה, לא? זה קצת שנוי במחלוקת הסיפור. כן, תראי, יש בכלל בעיה בקטע הזה, כי יש איזושהי תפיסה שאומרת שמה שלא צמח בזבל של האוניברסיטה לא שווה כלום. תראי, אותי, יוסי דיין, שלמדתי באוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטה מכובדת לכל הדעות, מעולם לא לימדו על קנדידה. לא לימדו. זה לא שהיא לא הייתה קיימת לפני 40 שנה שלמדתי רפואה, הייתה קיימת, רק זה לא היה, זה לא גלורי הללויה. בכלל, כל הנושא של מערכת העיכול, זה נשמע הרבה יותר טוב להיות קרדיולוג מאשר להיות גסטרואנטרולוג. זה יותר מכובד, אתה מתעסק בלב, אתה לא מתעסק בקקי. אז זה דבר אחד. דבר שני, העוצמה של הקנדידה בתוך המעיים הולכת ועולה בהדרגה בגלל חריפותם של התרופות הקונבנציונליות, בגלל חריפות האנטיביוטיקה ובגלל, כמו שאמרתי מקודם, הרכב התזונה. כלומר, גם לפני 20 שנה הייתה קנדידה, אבל העוצמה של הסבל שנגרמת לאוכלוסייה ממנה היא ענקית. אני חייב פה לומר דבר אחד. לא כל תסמונת היא קנדידה. זאת אומרת, פגשתי הרבה מאוד נטורופטים, שבשבילם הקנדידה זה עולם עצום של מקור להפקת רווחים. זאת אומרת, חולה מתלונן על כאבי ראש זה קנדידה. חולה מתלונן על הפרעות בשינה זה קנדידה, חולה מתלונן על דפיקות לב. אני מחכה שאורן יכעס, אני שותקת כי אני מחכה ל... אני לא כועס כי אני מסכים עם דוקטור דיין. יפה. אבל מה שכן בעצם זה באמת מאוד מוזר, כי מבחינת מעבדה אפשר בהחלט לאתר את הקנדידה בקלות על ידי בדיקת צואה, אפילו לראות את הרמה שלה. אפשר לעשות בדיקת דם, לזהות נוגדנים, כי ברגע שהיא מתחילה להיות פעילה וברגע שהיא מתחילה להזיק, אז אפשר לאתר את זה גם בדם, לראות נוגדנים בדם. אבל מה שמעניין הוא שמבחינה טיפולית יש בעיה ברפואה הקונבנציונלית, וגם המחקר באמת מצביע על כך שהקנדידה יודעת לפתח עמידות לרוב התרופות שקיימות. זה מפתיע אותך, דוקטור דיין, זה מפתיע אותך? לא, זה לא מפתיע. למעשה בדיוק כמו החיידקים, הרי ישנם היום זני חיידקים מהמרסה שלמעשה לא רגישים לשום אנטיביוטיקה, זה אותו דבר גם לגבי הקנדידה. למעשה היכולת שלנו לטפל בקנדידה היום בטיפול אחד בודד לא יעילה. צריך לעשות כמו שהאדון דוקטור אמר, צריך למעשה להרעיב אותה, ועל ידי כך מחלישים אותה ומקטינים את מספרה. וצריך לתקוף אותה במספר סוגי סמכים. אני חייב לומר שיש גם תכשיר קונבנציונלי שגילו בערך כגילי, שנקרא ניסטטין. זה תכשיר שמופיע גם בנרות וגם בכדורים, והוא למעשה יעיל מאוד משום שהוא איננו נספג. אני יכול לתת אותו גם לנשים בהיריון וגם לנשים מניקות. המקור, למעשה אני חייב פה לדבר על עוד נושא אחד, ברשותך. אחרון ודי. כל הנושא של נשים שסובלות מזיהומים חוזרים בנרתיק, ובהרבה מאוד מהמקרים, לא תמיד זה קנדידה.
הן מטופלות בנרתיק באמצעות נר או כדורים למיניהם, והבעיה היא שזה עובר וזה חוזר מחדש. למה זה חוזר? כי אם הן לא תטפלנה בקנדידה שבמעיים, על ידי שינוי הרגלי האכילה, דיאטה וטיפול זה או אחר בקנדידה במעיים, ויטפלו רק בזיהום בנרתיק, זה תמיד יחזור חזרה. אוקיי, תודה רבה לכם, דוקטור יוסף דיין ואורן מזרחי. תודה. תודה רבה. תודה. חזרנו אליכם, ועכשיו אנחנו עם יוזמות למען השלום. שלום לליטל שמש. שלום, טליה. אז מה הבאת לנו למען השלום? היום אני אדבר בעצם על כמה פרויקטים שהגו חבר'ה צעירים, ישראלים. פרויקט ראשון הוא בעצם פרויקט של בוגרים של ארגון שנקרא יאללה, יאללה מנהיגים צעירים, מגדל תחת ידיו בעצם... שרון סטון קשורה לזה איכשהו, לא? נכון, היא הגיעה ביוזמתם. הם בעצם מגדלים דור של מנהיגים צעירים, גם ישראלים, גם פלסטינים, מכניסים לשם גם אנשים ממדינות באזור, לבנון, סוריה, ערב הסעודית, והם עושים את הכל באמצעות המדיה החברתית והאינטרנט, נותנים להם לתקשר אחד עם השני, וזה בעצם מוליד פרויקטים מאוד מאוד יפים. פרויקט ראשון שאני הייתי רוצה לדבר עליו הוא פרויקט שנקרא Peace Connector, מחבר השלום. איזושהי אפליקציה בפייסבוק שהכינו אותם בוגרים, שכל המהות שלה היא לחבר בין אנשים ממדינות עוינות, מדינות שאין ביניהם כרגע הסכם שלום. מה שהאפליקציה הזאת בעצם עושה, היא שואבת ממך את המידע עלייך בפייסבוק, מתוך מידע שאת הזנת, אם זה להקות שאת אוהבת, סרטים שאת אוהבת, ספרים שקראת, ומחברת אותך עם אנשים שיש לך איזשהו מכנה משותף איתם. אם את אוהבת את ברצלונה, ואת אוהבת לשמוע רדיואד, היא בעצם תמצא לך מישהו מלבנון או מסוריה שאוהבת אותם דברים כמוך. והם לא חוסמים את זה? זה מדינות הרי לא חופשיות, הם לא מצליחות... את צריכה לאשר את האפליקציה. שלא דבר זה שאולי השב"כ שלנו חוסם. את צריכה לאשר את האפליקציה, לאשר לה בעצם לשאוב את המידע גם מהתכנים שלך, וגם לאשר להם לחבר אותך עם אנשים ממדינות אחרות, כדי שתוכלי באמת לדבר איתם. וזה מתאפשר, הלכה למעשה את רואה את זה קורה. זה מתאפשר, שולחים לך את המייל של אותו בן אדם, את צריכה לאשר שאת רוצה באמת לדבר איתו, רושמים לך מאיזה מדינה הוא, ואנשים ככה מתקשרים אחד עם השני. מקסים, מה עוד על הפרק? פרויקט שני נקרא PeaceTube, צינור השלום. פרויקט שבעצם גם משתמש בכוח הפייסבוק. את נכנסת לאפליקציה, יש איזשהו צ'אט רנדומלי, את יושבת מול המסך במחשב שלך, קופץ מולך בן אדם ממדינה שהיא מדינה עוינת לצורך העניין, ואת יכולה לדבר איתו על כל נושא שבעולם. את יכולה ללחוץ על כפתור וזה יקפיץ לך מישהו אחר ממדינה אחרת. את יכולה להחליט שאת רוצה לחלוק עם הבן אדם את הפרטים שלך בפייסבוק, הפרטים שלך נשארים חסויים עד שאת מחליטה בעצם להוסיף את הבן אדם כחבר, אם את מחליטה להמשיך את השיחה איתו. וכל המטרה של הפרויקט הזה היא בעצם לאפשר לאנשים לדבר אחד עם השני. אנחנו היום ניזונים מהתקשורת, ניזונים מחדשות, אין לנו באמת את האפשרות לדבר עם בני אדם, לדבר... בסוף זה ה-Imagine של ג'ון לנון בגרסה, את יודעת, הטכנולוגית שלו. זה די מדהים. נכון. הוא פורץ את כל הגבולות הפוליטיים. נכון, ואני באמת חושבת שכדאי גם באמת להציף את אותם פרויקטים לשלום. כל הנושא הזה נדחק ככה הרחק בכותרות, אנחנו לא מציפים מספיק פרויקטים, זה כבר נושא שנהיה, כבר לא מדברים עליו, אז באמת כדאי להציף את אותם פרויקטים חשובים. תודה רבה ליטל שמש, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ואחריה נשמע על בדיקת הדם שעשויה להחליף את בדיקת מי השפיר, וגם נהיה עם פינת המתנדב היומי שלנו. תודה, מיד חוזרים. מה, אתה משוגע? מה אתה מחלק פה לכולם נשקים? מה? צמצם לחכות, אתה לא המפקד יותר. עכשיו אני המפקד, והנה הפקודה הראשונה שלי. סתום את הפה. צריך לדבר בשפה שלהם. ג'ובניקים. רוצים להציל את העולם? כן! אז קדימה, בואו להרוג חייזרים! הכל בסדר, שושי? אתם מייצגים את הצבא ההגנה לישראל, והכי חשוב, אתם מייצגים אותי. פרופיל 64, ושאלוהים ישמור על כולנו. מחר, אחרי החיים על פי מרגול. מסוכסכים עם השכנים שלכם? זה הזמן לקרוא למרגול. יתושים, עכברים, חולדות, מה שאת לא רוצה. אתה לא מבין שאתה עולה לו על העצבים? מחר. איך לא אכפת לכם מהעזובה הזאת? מרגול נכנסת לבתים המשותפים, הכי מסוכסכים במדינה.
כשאני רואה חרבנה, אני מזהה, וזה חרבנה. לעשות שלום בית. אתה תצא מדעתך תכף. החיים על פי מרגול. מחר אחרי החדשות. נוסעים נכבדים שלום, ברוכים הבאים לטיסה 371 לפריז. שמי גל, ואני אהיה הטייס שלכם היום. גל חלם להיות טייס ליום אחד. Make a Wish מגשימה את משאלות ליבם של אלפי ילדים חולים ומעניקה להם את הכוח להמשיך ולהתמודד. לתרומת 10 שקלים שילחו SMS עם המילה משאלה למספר 6870. בקרוב, טריני וסוזנה חוזרות בעונה חדשה. אני ממש מתרגשת. כן, אני! Contact us on the Nana Essa website or call the following number because if you want to look great and feel fab, this is the show to be on. באתי לחפש פה אהבה חד משמעית. את סוגת? זאת רק ההתחלה. I got a feeling. איזה בחור מדהים. Tonight's gonna be. אתה נורא מייחייך. Tonight's gonna be a good night. אני נלחם עלייך. Tonight's gonna be. תלחמי עליי. הרווק, בכל רביעי ושבת, אחרי אקסטרים מייקובר. החוק הראשון של השד הוא שלא מדברים על השד. הבעיה הזאת היא לא קיימת. החוק השני של השד הוא שלא מדברים על השד. לא רוצים לדבר על זה. בוודאי. לא רוצים לדבר על זה. לחלוטין. למה לא רוצים לדבר על זה? השד הזה גרם לי להתרחק מהמשפחה שלי. זה הפרויקט החשוב של חיי. קיבינימט, זה אותו עם, כולם יצאו מאותו מקום. כל מה שצריך להדליק את החבית נפץ האדירה הזאת זה גפרור אחד קטן. מי יתעורר קודם? השד או אנחנו? הפנים האמיתיות של השד העדתי. חמישי אחרי החדשות. מה, אתה משוגע? מה אתה מחלק פה לכולם נשקים? מה? צמצם נוכחות, אתה לא המפקד יותר. עכשיו אני המפקד, והנה הפקודה הראשונה שלי. סתום את הפה. צריך לדבר בשפה שלהם. זה ג'ובניקים. רוצים להציל את העולם? כן! אז קדימה, בואו להרוג חייזרים! הכל בסדר, שושי? אתם מייצגים את הצבא ההגנה לישראל, והכי חשוב, אתם מייצגים אותי. פרופיל 64, ושאלוהים ישמור על כולנו. מחר אחרי החיים על פי מרגול. מסוכסכים עם השכנים שלכם? זה הזמן לקרוא למרגול. יתושים, עכברים, חולדות, מה שאת לא רוצה. אתה לא מבין שאתה עולה לו על העצבים? מחר. איך לא אכפת לכם מהעזובה הזאת? מרגול נכנסת לבתים המשותפים, הכי מסוכסכים במדינה. כשאני רואה חרבנה, אני מזהה, וזה חרבנה. לעשות שלום בית. אתה תצא מדעתך תכף. החיים על פי מרגול. מחר אחרי החדשות. חזרנו, אנחנו יודעים שכל מה שירוק הוא טוב לנו וטוב לכדור הארץ, אבל מה זאת בנייה ירוקה והאם היא כדאית כלכלית? איתנו מיכל ביטרמן, יושבת ראש המועצה הישראלית לבנייה ירוקה, ודורית סדן, סמנכ"ל השיווק של שיכון ובינוי נדל"ן. שלום לכן. שלום וברכה. מיכל, מה זה באמת בנייה ירוקה? מה זה אומר? אז קודם כל, בנייה ירוקה זה שם קוד לבנייה איכותית. זה בנייה שמתחשבת בנושאים שהם סביבתיים, חברתיים, כלכליים ובריאותיים. לא, השאלה שאת אומרת איכותית אם היא מחזיקה.
קודם כל היא עמידה, כן, וזה תו איכות, אבל אני רוצה להגיד מה זה, קודם כל זה חסכוני במשאבים, זה חסכוני באנרגיה, מים, קרקע, חומרי גלם, זה חסכוני כלכלית, נדבר על זה בהוצאות החודשיות שלנו של חשמל ומים. זה בריא יותר, 90% מהזמן אנחנו נמצאים במבנים, כדאי שהמבנים שלנו יהיו בריאים יותר לנו, וחוץ מזה שזה מקום שאפשר באמת לצמצם פערים חברתיים. אני תכף אבקש ממך דוגמאות, אבל אני רק רוצה לשמוע את דורית לפני כן. האם את מסכימה עם כל ההגדרות הגורפות האלה? אני מסכימה בהחלט. אנחנו בשיכון ובינוי אימצנו את כל התקנים האלה, מתוך אמונה שלמה באמת לטווח הארוך, לחיסכון הכספי, גם לצרכנים שלנו וגם לעולם בניצול משאבי טבע. עכשיו, מיכל, מי קובע מהו התו התקן של בנייה ירוקה? מי נותן את ההכשר? יש עכשיו את התקן 5281 לבנייה ירוקה, שהוא תו תקן שמקבלים ממכון התקנים, ביחד עם גורמים בשוק של המועצה הישראלית לבנייה ירוקה, המשרד להגנת הסביבה וגורמים מקצועיים. עכשיו, דורית, את אומרת, אימצנו את זה, מה זה אומר הלכה למעשה? בנייה ירוקה היא חלק מתפיסה ניהולית אסטרטגית, ליצירת סביבת חיים בת קיימה. אבל תולי דוגמאות, בן אדם אומר, אני חי בבנייה ירוקה, מה זה אומר? אני חי בסביבת חיים ירוקה. זה אומר... יש לי דשא ליד הבית? לא, זה הגרינוורש. אז תסבירו, נשים יקרות, זה הזמן להסביר. זה אומר בית חסכוני בתצרוכת חשמל. ואיך עושים את זה? הבידוד טוב יותר, הקירות טובים יותר. איך עושים חסכוני בחשמל? אז בדיוק זה מה שאני מסבירה. החלק החסכוני בחשמל מראש בשלב התכנון מתכננים את העמדת הבניינים בצורה נכונה יותר, מבחינת זרימת האוויר, מבחינת כניסה של קרני שמש חמות בחודשי הקיץ, או נעימות בחודשי החורף. זה אומר קירות עבים יותר עם בידוד מסיבי יותר. זה אומר חלונות עם הצללה, אם לא, היא במידת הצורך בחלונות הדרומיים, המון אלמנטים שבסופו של דבר יביאו לחיסכון בתצרוכת החודשית של כ-20% בתצרוכת חשמל. זה הרבה הרבה כסף. אבל כשאת אומרת, דורית, בידוד יותר טוב, האם זה לא אומר אוטומטית מבחינת הקבלן יותר יקר? זה א' יותר יקר, זאת עובדה. רגע, פה אני לא מסכימה. עובדה, אבל באחוזים קטנים. מיכל, כן. אז קודם כל, אני רוצה להגיד רגע מילה, קודם כל אנחנו דיברנו דרך אגב על החיסכון האנרגטי, אל תשכחי שיש גם חסכון במים ובדברים אחרים. אבל לגבי העלות הנוספת, יש פה מיתוס, הבנייה הירוקה היא לא בהכרח יקרה יותר, זה מיתוס שצריך לנפץ, ומחקר שאנחנו עשינו של המועצה הישראלית לבנייה ירוקה, הגענו ל-0 עד 4% עלות נוספת ליזם, כשזה אומר לצרכן בין 1 ל-2% עלות נוספת. כשצריכים לקחת בחשבון, זה שוק בהתהוות, זה שוק צעיר. ככל שהשוק יהיה יותר ויותר מפותח, העלויות רק ילכו וירדו, וככל שמכניסים את זה בשלב תכנוני מוקדם יותר, גם אפשר להשיג תוצאות הרבה יותר טובות והרבה יותר זולות. נכון, מניסיוננו, בדיוק כך. דרך אגב, במחקרים באמת שהמועצה לבנייה ירוקה עשו, אז באמת זה נע בין, היא אמרה 0, בפרויקטים שלנו זה היה סדרי גודל של 2%, שזה עקרונית, לכאורה זה דרמטי, אבל הדיירים, היום אנחנו לא אומרים להם, בואו תשלמו על בנייה ירוקה, הם משלמים על מכלול של דברים בדרך כלל כשבאים לקנות דירה. זה ערך מוסף שהדייר היום לא בא ואומר, תנו לי את זה, אני מחפש את זה. כשאת רואה שכונות בהתהוות ויש בהם כמה קבלנים, חלקם בונים ירוק, בנייה ירוקה אמיתית, עם תו תקן אמיתי ולא גרינווש, אז פתאום האנשים פותחים עיניים וזה... הם שואלים שאלות, חשוב להבין עוד משהו, שגם כשיש עלות ראשונית גבוהה יותר, אם אנחנו מדברים על 2-4%, העלות הזאת היא מוחזרת תוך חודשים בודדים, על ידי זה שהצרכן כל חודש חוסך בהוצאות מים וחשמל. עכשיו, גם בפרויקטים גדולים יותר, שהן פרויקטי ענק, שיש בהם מערכות טכנולוגיות מאוד מאוד מתוחכמות, ששם כן יש עלות ראשונית יותר גבוהה, מחזירים את זה תוך שנים בודדות, ואז מה קורה אחרי שמחזירים את זה? יש החזר הוצאות כל חודש. עכשיו, למי זה משפיע? אז רגע, אני רק רוצה לשאול אתכם, אבל זה נשמע הכל מאוד יפה, אופטימי, ואפילו כדי כלכלית. איך אנחנו לא רואים יותר ויותר שכונות שלמות של בנייה ירוקה? אז קודם כל אפשר לראות היום אין כאלה. היום אפשר לראות. מיכל, כן? קודם כל, את צריכה להבין שהשוק הזה הוא בהתפתחות, והוא במומנטום מטורף. כרגע יש מבנים ירוקים, בטח יש עכשיו 200 ומעלה מבנים שבתהליך הסמכה. שכונות אנחנו בתהליך עכשיו של הגדרה מה זה שכונה ירוקה. יש שכונות שמגדירות את עצמם היום ירוקות, שיש הרבה אלמנטים ירוקים כמו בכפר סבא, גן יבנה וכו'. עדיין אני לא חותמת על אף שכונה שירוקה. זה שוק בהתהוות, כן, יהיה. אנחנו נראה עוד שנתיים, כשיהיה הגדרת תו תקן ברור למה זה שכונה ירוקה, תהיה פה שכונה גם ירוקה. מבחינת הצרכן, דווקא לי, אותי מעניין הצרכן בקטע הזה. אני חושבת שצרכנים, כשמגיעים היום, דרך אגב, אנחנו כולנו מושפעים וחיים
כצרכנים, כן. הם מושפעים מהחברים שלהם, מהשכנים שלהם שהלכו וקנו, וגרים בשכונות מגורים או בבתים ירוקים, וזה השינוי הדרמטי. מפה זה בא, זה עובר מפה לאוזן פשוט. ברור. אנשים אחרי שהם חיים בבתים כאלה, ומדהים היה לשמוע לקוחות, דיירים בפרויקטים כאלה ואחרים שהם כבר מוכלסים למעלה משנתיים בבנייה ירוקה, כן. שוואו, הם נדהמים כמה מעט הם צורכים מיזוג אוויר. ברור. כי... הנקודה ברורה, אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה לכן, מיכל ביטרמן ודורית צדן. תודה רבה. תודה רבה. תודה. בדיקת מי שפיר, בדיקה מאוד מאוד חשובה, אבל גם מפחידה וגם לעתים נדירות, מסכנת את העובר, ובחלום שלנו אנחנו מחליפים אותה בבדיקת דם פשוטה, והנה עכשיו אולי זה סוף סוף מתגשם. איתי באולפן דוקטור ישי לוין, סגן מנהל מחלקת נשים בית חולים ליס באיכילוב, ופרופסור ירון צלאל, רופא בכיר ביחידת האולטרסאונד בבית החולים שיבא. שלום, שיבא תל השומר. שלום. אז מבשרים לנו שהנה יש עכשיו בדיקת דם שיכולה להחליף את בדיקת מי השפיר. מה, דוקטור לוין, מה עמדתך? לא, אני לא חושב שהבדיקה אמורה להחליף את בדיקת מי השפיר, אבל אין ספק שאני חושב שהבשורה היא בשורה טובה. וגם אני מניח שהזמן יראה לנו בשנים הקרובות שהבדיקה הזו הופכת להיות יותר ויותר פופולרית. אומרים אבל היא לא תחליף את מי השפיר, זה נכון, אבל היא יכולה לחסוך להרבה מאוד נשים שאמורות לעשות מי שפיר, לחסוך להם את בדיקת מי השפיר, נכון? כן, אין ספק שחלק גדול מהאנשים שהיו חושבות או היו רוצות לעשות דיקור מי שפיר, לאו דווקא באיזושהי אינדיקציה רפואית, אלא רק מהסיבה שהן חוששות לעשות את הבדיקה, משום שהבדיקה כרוכה בסיכון. רמת הסיכון היא לא מאוד גבוהה, אני מוכרח להגיד, לגבי דיקור מי שפיר, אבל אין ספק שאם יש בדיקה שהיא בדיקה מדויקת, והיא בדיקה שנותנת תוצאות טובות, עם אחוזי דיוק מאוד גבוהים ועם אחוזי טעות קטנים מאוד, אז הבדיקה הזאת יכולה להיות מאוד שימושית. אתה יכול רק לתאר לנו בקצרה איך זה עובד? למה בדיקת דם תחסוך לחלק מהאנשים מי שפיר? כן, הרי מדובר על זה שיש, כל הנשים היום עוברות בדיקות סקר, הן בדיקות סקר שהמטרה שלהן זה לזהות או לגלות או לתת תשובה לגבי מה ההסתברות שיש עובר שלוקה בתסמונת דאון. רוב הבדיקות מגלות בעצם את תסמונת דאון. אבל זה הסתברות, זה סטטיסטי, זה לא... הסתברות זה סטטיסטי, ועושים את זה או בטרימסטר הראשון או בטרימסטר השני. עכשיו, כל הבדיקות האלה הן בדיקות שנותנות בעצם תוצאה סטטיסטית, כמו שאת אמרת. זאת אומרת, הן לא אומרות יש או אין תסמונת דאון, אלא הן אומרות מה הסיכוי שיש תסמונת דאון, וגם את זה הן אומרות בשיעור גילוי מסוים. זאת אומרת... כמו יש טעויות, obviously. יש טעויות. עכשיו, הבדיקה הזאת, הבדיקה הגנטית, שאין ספק שמדובר בפריצת דרך טכנולוגית, של גנטיקה מולקולרית, אומרת בעצם את אותו הדבר, אלא שהיא אומרת את זה ברמת דיוק מאוד מאוד גבוהה. על סמך הדם שלכם, כלומר לפי תאים שנושרים, תסביר לי את הפרוצדורה הרפואית, זה מה שאני מנסה להבין. הבדיקה מבוססת על זה שיש מקטעים של DNA, של החומר הגנטי של העובר, שכתוצאה מהתפרקות של תאים אצל העובר, עוברים דרך השליה שלהם לדם שלהם. 10% מהמקטעים החופשיים האלה של ה-DNA שנמצאים בדם האם, המקור שלהם הוא בעובר. ואם אנחנו יודעים לזהות את המקטעים האלה ויודעים לכמת אותם ולראות את הכמות שלהם, אנחנו יכולים לראות בעצם כמה מהמקטעים האלה הם מקטעים עודפים, כמה אז אנחנו יכולים לדעת האם יש עודף של כרומוזום. וזאת גם הסיבה שהבדיקה הזאת היא בדיקה שאומרת בעצם האם יש סיכוי לאיזושהי הפרעה כרומוזומלית במספר של הכרומוזומים. אז תכף נדבר על זה, אני רק רוצה לשאול אותך, דוקטור צלאל, למה אתה פחות מתלהב? תשמעי, הביאו אותי בתור דיבייט שכנגד, בתור רופא שעוסק באולטרסאונד. אל תאמר שום דבר שאתה לא באמת חושב. ובדיקורי מי שפיר, אבל דיבייט אמיתי לא קיים כאן. לא יכול להיות רופא שמכבד את עצמו, שיגיד שהוא מתנגד לבדיקה שמיועדת להוריד סיכון מאישה שעברה 10 שנים של אי פריון, ויוריד את הסיכון מדיקור מי שפיר. אני אשאל אותך אם היא ודאית קודם כל. אבל הטכנולוגיה היא קיימת, היא עדיין לא פה במלואה. מכיוון שגם החברות עצמן שמפרסמות את הבדיקה, יש להם עדיין אחוזי false positive ו-false negative, שהבדיקה היא כאילו מראה שיש תסמונת דאון ואין תסמונת דאון. אפרופו, דוקטור לוין דיבר על תסמונת דאון. תסמונת דאון זה רק אחד הדברים שבודקים. נכון. זה פשוט אולי הדבר שהוא הכי נבדק היום ובאחוז הדיוק הכי גדול, אבל אנחנו לא רק בתסמונת דאון, אנחנו רחוקים מזה. ולכן גם אחוזי הפולס פוזיטיב וגם אחוזי הפולס נגטיב
הם קטנים, אבל קיימים, ואסור לשכוח את זה. ואני רוצה רק לחדד שבבדיקת מי שפיר הם לא קיימים ולא קטנים. אני צודקת, כמו בבדיקת מי שפיר התשובה היא מדויקת. התשובה על מי שפיר היא בוודאי מדויקת. זה כל העניין של בדיקת דם מול בדיקת מי שפיר. הטכנולוגיה, תוך חודשים ספורים, תוך שנה, תוך תחליף לפחות את חלק ניכר מהמי שפיר, ואנחנו מברכים על זה. אבל זה עוד לא כאן, במיוחד כאשר אנחנו מגלים ממצאים בבדיקת אולטרסאונד, ואז צריכים לבדוק עוד דברים, חוץ ממה שבדיקות הדם בודקות היום, ולכן היא כאן הטכנולוגיה, היא עוד לא במלואה. אז אני בדיוק רוצה לשאול את שניכם, ונשמע לי שאגב, יש פה דיבייט, למרות שאתה אומר שאין רופא שהתנגד לזה, אבל אני כאישה, אם אני חושבת על הצורך שלי בביטחון מלא, ויש לי בדיקה אחת שנותנת לי ביטחון מלא בתשובות שלה, ובדיקה אחת שבכל זאת יש לה אחוזי טעות, למה לי לבחור בבדיקה שבכל זאת יש לה אחוזי טעות? קודם כל, בבדיקה שיש בה בדיקה מלאה של ביטחון מלא, עדיין יש סיכון בצידה. כמו שאמר דוקטור לוין, סיכון קטן להפלות, סיכון עוד יותר קטן לחיי אישה, אבל קיים סיכון. ולכן אישה שכמו שאמרתי, שמאחורי הרבה שנות פריון, או שחוששת מהבדיקה, ורוצה לא לסכן בכלל את העובר. דוקטור לוין, אתה אבל מבין את השאלה שלי? אני מבין את השאלה שלך. אני חושב עדיין אנחנו צריכים להבדיל בין, כמו שפרופסור צלאל דיבר על זה, יש הבדל משמעותי בין הבדיקה האמיתית שנותנת את התשובה החד משמעית, לבין הבדיקה שהיא בדיקת הסקר. כל האוכלוסייה עוברת מה שנקרא בדיקות סקר. זה לאו דווקא רק בנושא של הריון, זה גם למשל משטח פאפס, אלה בדיקות סקר. הבדיקת סקר נותנת הסתברות סטטיסטית. ההבדל הטכנולוגי והיתרון הגדול של הבדיקה הזאת, היא שהיא נותנת את התוצאות ברמת דיוק כזאת, שבאמת יכולות לתת הרבה ביטחון והרבה שלווה להרבה נשים שלא חשבו דווקא לעשות דיקור משם. אבל זה גם יכול להיות נורא טרגי. אגב, אנחנו דיברנו על תסמונת דאון, אבל הבדיקות האלה גם כן, בניגוד למשל לבדיקות הסקר שעושים היום בטרימסטר הראשון ובטרימסטר השני, הבדיקה הזאת, הבדיקה הגנטית הזאת, יכולה לאתר גם הפרעות כרומוזומליות אחרות, לא רק טריזומיה 21. אנחנו חייבים לסיים, אבל אני רוצה לשאול אתכם, כן, פרופסור צלאל. אני רציתי לדבר על עוד נקודה אחת, החברות מדברות על כך שאפשר לעשות את הבדיקה משבוע עשירי, ואני בתור איש אולטרסאונד די מתנגד לעניין, מכיוון שיכולות להיות תשובות תקינות, אין תסמונת דאון, אבל יש מומים קשים בעובר שעלולים להוביל להפלה. ולכן אני חושב שהבדיקה הטובה היא לעשות את השקיפות העורפית שבוע 12 או הסקירה המוקדמת שבוע 14, ולפי זה ללכת לבדיקה. אם אין שם שום דבר, זה יכול לאישה בת 39 להוות ריאשורנס לגבי תסמונת דאון, ולא ללכת באופן גורף לשבוע עשירי ולשלם לפעמים סתם כספים, ואחר כך חלילה היא תצטרך לעבור הפסקת הריון. תודה רבה לשניכם, דוקטור ישי לוין ופרופסור ירון צלאל. תודה. תודה לכם. לפני סיום, כבכל יום אנו מציגים לכם מתנדב מעמותה או ארגון הזקוקים למתנדבים, ועכשיו נמצאת איתנו מתנדבת מרחשי לב. שלום לך, רחל לוגסי. שלום וברכה. מה זה רחשי לב? רחשי לב זו בעצם עמותה שמלווה ילדים חולי סרטן, תומכת בהם, מלווה את המשפחות שלהם ודואגת לכל הצרכים, אפילו הקטנים ביותר. איך אתם מלווים אותם? מה זה אומר ללוות אותם? מלווים אותם בפעילויות חברתיות, בתמיכה, במחנאות שלפעמים עורכים, מסיבות, ליווי במהלך הטיפולים היומיים. יש שם מערך, בתוך בית החולים, מערך של בנות שירות שעושה עבודת קודש. אתם פועלים בכל בתי החולים? אנחנו נמצאים בדנה ובתל השומר. דנה זה איכילוב, זה תל אביב? דנה זה איכילוב. ובתל השומר? בתל השומר. עכשיו, כמה מתנדבים יש לכם היום שפועלים ככה מדי יום? בתל השומר יש את בנות השירות שהן מונות כ-13 בערך, והמתנדבים שהם בעצם לא במערך של השירות, הם בסביבות 8, משהו כזה. כבר אתם עמותה קטנה שמשוועת לעוד מתנדבים. מאוד, מאוד, מאוד. אנחנו אז מה אתם מחפשים? כן. אנחנו בעצם נשמח שיגיעו עוד מתנדבים. אנחנו נשמח לקבל את כולם. איזה גילאים אתם מחפשים ומה אתם רוצים שהם יעשו? אנחנו נשמח שהחתך גילאים הבוגר יותר יגיע. אנחנו בעצם מחפשים את אותם אנשים, אפילו בעלי משפחה, בעלי מוטיבציה מאוד גבוהה עם רגישות, שיבואו
והצטרפו אלינו לעמותה, ללוות את המשפחות, כי כל מתנדב שמגיע, זה תורם המון המון למשפחות. רחלי, אני רק רוצה להוריד את זה אל הקרקע. אתם אומרים ללוות, והליווי לא ברור לי מהו, ללכת איתם עם התפסים בין פקידה לפקידה, להסיע אותם, להביא להם אוכל. תסבירי מהו אותו ליווי הלכה למעשה. הליווי של הילדים? כן, מה הליווי שאת מדברת עליו? ליווי ילדים זה להיות איתם בשעת טיפול, בעצם להסיח אותם מכל מה שקשור במחלה. לגרום להם בעצם לסוג של שמחה, לנתק אותם מהמחלה. אוקיי. הפרטים שלכם כמובן הופיעו על המסך, ואני יודעת שתשמחו לעוד מתנדבים. תודה רבה לך, רחלי. אתם מוזמנים להפנות אלינו עוד שאלות ועוד רעיונות, גם דרך דף הפייסבוק שלנו עושים שינוי, וגם דרך נענה 10. אנחנו נהיה כאן גם מחר עם נושאים חדשים. להתראות.